קפצת כן. לאדום? כן. אוקיי, אז דבר ראשון, את רוצה, אנחנו עושות קופסאות כמו שמה, נכון? כן. שהמכסה יושב בתוך הקליפ. כן. אז דבר ראשון, את חותכת עם הסכין היפני, ותנסי להחזיק אותו כמה שיותר ישר, כי הוא לא באלכסון כזה. בלי, את מוכנה לתפוס את המכסה. עכשיו אנחנו צריכות לעשות שתי התאמות. התאמה ראשונה זה לגלף פה את התושבת שעליה המכסה יושב, ואחר כך אנחנו צריכים להתאים את הקוטר של המכסה לתושבת. אז קודם כל את לוקחת כלי